בוקר טוב, רוני. רוני עושה התעמלות בוקר. מעלים רגליים, מורידים רגליים. מעלים רגליים, מורידים רגליים. הרבה אנרגיה לבוקר היא הקטנטונת הזאת. כן. מתוקי, את עושה התעמלות? את עושה התעמלות? יפה קטנה. הרבה שרירים, הרבה שרירים יהיו לך. הרבה מאמץ גם אני שומעת. רוני, תמשיך פה בהתעמלות. יום טוב, ביי ביי.